שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. שנת הלימודים תשע"ו נפתחת ומעל 2 מיליון תלמידים מסיימים את חופשת הקיץ וחוזרים לבתי הספר ולגנים. האורח בתוכנית שם לו למטרה להטביע חותם במשרד החינוך ולהכפיל את מספר מסיימי 5 יחידות מתמטיקה בתוך זמן קצר, 4 שנים. הוא עצמו יזם הייטק בעברו שמבין דבר או שניים במספרים. שלום לשר החינוך נפתלי בנט. שלום נחמה. הבית היהודי. כן, כיף להיות פה. קודם כל, אתה נכנסת לתפקיד שלך לפני כמה? 100 ימים. 100 ימים, זהו? 100 ימים, כן. זהו, 3 חודשים משהו? 3 חודשים, ואני מרגיש שאני פה כבר 4 שנים. והתאהבת בתפקיד. לגמרי. תקשיבי, אני לא תכננתי במקור להיות שר חינוך. רצית שר חוץ, רצית שר ביטחון. גם אין לי רקע, אני הייתי בסיירת מטכ"ל, ובהייטק לא הייתי אף פעם בחינוך, והגעתי לתחום בלי להכיר. אז החלטתי, דבר ראשון, אני לא עושה שום דבר עד שאני לא לומד. יצאתי ל-100 ימים של מסע הקשבה ולימוד בשטח. מה זאת אומרת מסע הקשבה? עברת במנהלי בית הספר, מורים, נפגשת גם עם המורים הקטנים, אלה שרק התחילו ואין להם ממה לחיות? כולם. אני עשיתי אין ספור ביקורי פתע, כי שם אתה לומד באמת את המצב, כי לא מכינים לך. פגשתי את כל קודמיי בתפקיד שרי החינוך. פגשתי רק ב10 ימים האחרונים את כל מנהלי מדינת ישראל, כ-5,000. וואו. כן, כן. כנס גדול, אני מניחה. 7 כנסים גדולים. אבל באמת למדתי ולמדתי וספגתי, ואז רק יצאתי עם תוכנית עבודה. והיום למערכת החינוך יש תוכנית עבודה. דבר ראשון, אנחנו מקטינים את גודל הכיתות. וכבר השנה בכיתה א', הכיתות בממוצע עם 28.9 ילדים בכיתה. זה יפה, אבל הבאג הוא שכל אלה שלומדים בכיתה א' יגיעו לכיתה ב' והם יהיו עם 40 ילדים. לא. כי לא, אתה ממשיך את אותם כיתות, ימשיכו, אמרו שבסופו של דבר... לא, לא, התורה, נחמה, בוא אני ארגיע. טוב שאת שואלת, אולי יש... אוקיי, כי זה מה שהובן. לא, הצורה שזה עובד וטוב שאת אומרת. מי שנכנס עכשיו לכיתה א', כשהוא יעלה לב', הוא יישאר בגודל כיתה, בכיתה קטנה, אז יהיה א' וב', ושנה אחרי א', ב', ג', עד שנגיע לא' עד ו', תוך 5 שנים. אנחנו חתמנו מול האוצר על תוכנית רב שנתית, תוך 5 שנים, כל היסודי זה כיתות קטנות. אז אני רוצה לחדד את זה. נורא חשוב. תלמיד שמתחיל בכיתה א', השנה, בשנת הלימודים תשע"ו, ילמד בכיתה קטנה עד שהוא מגיע לחטיבת ביניים. נכון. סגור. סגור. אוקיי. גם הכסף סגור בחתימה מול משרד האוצר. היה על זה מלחמה לא קטנה, אבל בסופו של דבר קיבלנו את זה. אני גם רוצה לומר תודה לשר האוצר, וברוך השם, זה קורה. אני חושב שההורים כבר מרגישים את זה. אז זה כיתות קטנות. אבל בעצם מה החזון שלך לחינוך במדינת ישראל? מה החזון שלך? החזון בעיניי זה ערכים. והישגים. אנחנו צריכים ילדים שהם אוהבים את המדינה, הם ציונים, הם אוהבים את הארץ שלהם, הם מקבלים את האחר, הם יודעים להכיל מגוון, וזה בצד אחד. ובצד שני, כן, אנחנו רוצים ילדים שמתאמצים גם במתמטיקה ומדעים, גם בתחומים האחרים, כי זה לא רק הנאה, צריך לעבוד קשה בחיים בשביל להצליח. אבל דבר... בית ספר זה לא כיף. בית ספר זה ללמוד... וללמוד קשה. חד משמעי צריך לעבוד קשה. בסדר? מי שחושב שאפשר לגלוש וככה להצליח בחיים, תסתכלי על כל פסנתרן מוצלח, על כל כדורסלן מוצלח, כל הייטקיסט מוצלח. זה לא בא באיזה רק כישרון, זה בא בהמון עבודה קשה. מייקל ג'ורדן עמד שעות מול הסל והתאמן, וכל פסנתרן, וגם אני נתתי המון שנים בהייטק של כישלונות עד שהצלחנו. אז רגע, בוא אני לא מאמין בקסמים. אין קסמים. אתה היית תלמיד טוב אגב? תלוי, תלוי, בחלק מהדברים. ספר לנו. לא, בחלק מהדברים התחברתי יותר, בחלק בגמרא לא הייתי מהמצטיינים, בלשון המעטה, אבל בפיזיקה מאוד אהבתי. סיימת 5 יחידות מתמטיקה וחמש יחידות, ואיזה ציון אם מותר לי שם? אני חייב לומר. כן. מתמטיקה 99. אבל גם המון עבודה קשה, זה לא איזה כישרון. 99. המון עבודה קשה, עוד תרגיל ועוד תרגיל. וצריך, את יודעת, מרבים לדבר על זכויות הילד, ויש לילד זכויות. אבל הילד גם יש חובות. הגיע הזמן שילדים יזכרו שגם יש להם חובות. לכבד את המורה, לכבד את ההורים, לעשות שיעורי בית. ובשביל זה גם יצרנו אקלים טוב ביסודי, גם בגני הילדים. עשינו היסטוריה. לראשונה הכנסנו נחמה סייעת שנייה בגני הילדים. גייסנו 4,600 סייעות, אמרו לי, תדחה את זה בשנה, לא תספיק. הספקנו, הכל קרה. אוקיי, אבל אתה מדבר על ציונות ועל ערכים. עכשיו, ציונות וערכים אולי גם צריכים לקבל בבית. כלומר, שאנחנו מדברים על איך אתה
רואה את העניין הזה שלהכניס ציונות וערכים. אתה יודע, קודמיך בתפקיד אמרו 100 מושגים, מושגי יסוד, אחרים רצו דגל בכל כיתה או בכניסה לבית הספר. איפה אתה עומד בקטע הזה? אני נורא מאמין בתנועות הנוער וארגוני הנוער. אני הכפלתי את ההשקעה בארגוני הנוער, כמו אחריי ותנועות כאלה. אוקיי. אני מאמין בחינוך לא פורמלי, לא רק בבית ספר, אלא גם אחרי, במסע ישראלי, לעשות מסע ברחבי הארץ. שביל ישראל וכו'. נכון. אני מאמין שזה לא רק סמל כזה, אתה חייב, עוד פעם, אותו דבר, את החוויה של לצעוד בשבילים המקסימים של הארץ שלנו, להכיר, להסתובב, ולכן אני מעודד את המנהלים, אני גם אמדוד אותם על כמה הם שולחים ילדים לתנועות נוער וארגוני נוער. כלומר, זה הקריטריון מבחינתך עכשיו לציונות וערכים, כמה תלמידים ילכו? לא, וגם... לא, אני שואלת, אבל אתה, למשל, אתה חושב שכל תלמיד צריך להיות לפחות פעם אחת במהלך חייו בירושלים, או בחברון לצורך העניין, במערת המכפלה, כמו שחשבו קודמיך? בוודאי שאני חושב שצריכים לבקר בירושלים ובכל הארץ. לא, מערת המכפלה לצורך העניין. אני לא אכתיב עכשיו למנהל, יש לי איזה בג, אני סומך על מנהלים, אני סומך על שיקול דעתם של המנהלים, ואם לא נעשה את זה, אנחנו לא נראה את מערכת החינוך ממריאה. אני בהמון דברים נותן להם את שיקול הדעת. שאלו אותי על מכנסונים מה עושים, שהם יחליטו. שאלו אותי על סלולר, שהם יחליטו. כלומר, אתה לא רוצה להכתיב את דעותיך ועמדותיך שהן ידועות. נכון. אתה אומר, כל מנהל יהיה מנהל שמאלן, שאני לא יודעת מה, שישירו את האינטרנציונל. יהיה מנהל ימני, שישירו את, אני לא יודעת מה, את ההמנון של העצם. אני לא חושב שאף בית ספר צריך לחנך להיות ימני או שמאלני. אני חושב שבית ספר צריך לתת את הכלים. בוודאי יש את הבסיס, שזה ציונות, אהבת המדינה, קבלת האחר, נגד אלימות, כל הדברים, הערכים שהם באמת משותפים, אבל מעבר לזה, אני רוצה המון מרחב למנהלים במדינת ישראל. זה ממש חשוב. דבר נוסף, בתחום הערכים, אנחנו הגדלנו פי 9 את ההשקעה בילדים עם צרכים מיוחדים. כן. על פני 7 שנים, זה אומר רמפות במקום מדרגות. נגישות. קוראים לזה נגישות, הנגשה, אבל מעבר לזה. נכון, וטיולים שנתיים לילדים עם צרכים מיוחדים. זה הדבר הכי ערכי שיכול להיות, שילדים רואים שדואגים לכולם. לא משאירים אף אחד מאחור, ואני ממש מתרגש מהדבר הזה, אני חייב לומר לך. ואני, אתה יודע, כדי לראות בארץ נהדרת, עשו קטע מצחיק, בוא תראה אותו, okay. ומעניין איך אתה הגבת כשראית את זה. נהנה מהתפקיד? חבל על הזמן, שמע, זה פשוט תפקיד מרתק. על בת העובד. אנציקלופדיה אינטרנטית חדשה לתלמידי ישראל, שהם יוכלו סוף סוף להעיף את הוויקיפדיה של הגויים, ולהתחיל לעבוד עם צדיקיפדיה. רוצים לראות? משרד החינוך החדש מציג מיזם צדיקיפדיה, האנציקלופדיה הכי צודקת בעולם. מה העניינים? שוב נסחבים לבית ספר עם ילקוט מלא בוויקיפדיה כבדה? רק בגלל ערכים מיותרים שכבר לא צריך, כמו פלסטינים, כיבוש. עדכונים לערכים קיימים. מתוך הערך ארץ ישראל, חשוב להבין, כשהגיעו ראשוני העולים לארץ, לא היה פה אף עם אחר, אוקיי? היה פה רק חול ושני כספומטים, בשרי וחלבי. מיזם צדיקיפדיה, כי חוסר ידע זה כוח. זה טוב, אהבתי את המכנסונים שלו. המכנסונים, זהו, אפרופו המכנסונים, הזכרתי בקטע, כן. תראי, בוודאי, אני חד משמעית בעד ערכים, אני גאה בזה שאני ציוני, אני רוצה שכל ילדי ישראל יהיו בעד מדינת ישראל, אנחנו לא באום בעניין הזה. אבל הקטע הזה, אתה נעלבת, צחקת? לא, אי אפשר להעלב מזה, הוא חמוד. ערן זרחוביץ', הוא חמוד. ערן זרחוביץ', כן. אני מקבל את זה ברוח הכי טובה. פגשת אותו גם? לא, לא פגשת אותו. לא יצא לך לפגוש אותו, כאילו אולי אפשר לקחת מהם רעיונות. כן, כן. צדיקיפדיה, זה נחמד. די כבר. די כבר, די כבר. אתה באמת אומר את זה עם האצבע או מה? די כבר. כשאני פוגש את הנוער ואני רוצה, אני מתחיל בדי כבר, נגמר העניין. זהו, קניתי אותם. קנית אותם, קנית אותם. אז אתה רוצה כנראה להיות שר חינוך להרבה שנים. אני, כן, כן, כן. כי התוכניות שהכנסתי לעבודה, זה לוקח זמן. בחינוך אין זבנג וגמרנו, אתה צריך זמן. אני מאוד רוצה שהממשלה הזאת תחזיק 4 שנים, כי אני חייב את הזמן הזה בשביל להשלים. אני הגדרתי, עשיתי משהו שפוליטיקאים לא עושים. הגדרתי יעד
מדיד של 18,000 מסיימי 5 יחידות מתמטיקה תוך 4 שנים, כשהיינו בשפל של 8,500. אני רוצה לעמוד בזה, ואנחנו נעמוד בזה, צריך את הזמן. אבל אתה יודע, יש הרבה מאוד תלמידים, אני קראתי היום באחד העיתונים, שתלמידה אומרת שהיא נורא רצתה, אבל המורים שרוצים כאלה שיסיימו בציונים טובים, לא מעודדים אותם ללמוד 5 יחידות. הם רוצים שימדו 4 יחידות ויוציאו ציונים טובים. נחמה, את קולת בול. מי שאשם במצב הזה, שירדנו מ-13,000 מסיימי 5 יחידות מתמטיקה, אחרי עשור ירדנו ל-8,500, מי שאשם זה אנחנו. כי אנחנו אמרנו למנהלים, רק תשלימו בציונים גבוהים, לא משנה איכות התעודה. אני מכניס מדד של איכות התעודה לצד אחוזי השלמת בגרות. ולכן אנחנו נביא ילדים שעשו, לא עשו בכלל, לעשות 3 יחידות. ילדים שעשו 3 יחידות ל-4 ו-4 ל-5 במתמטיקה ובכל המדעים דרך אגב. ואתה רוצה להביא בוגרי הייטק ומהנדסים שהם ילמדו, הם מסוגלים להיות מורים, כלומר זה נשמע טוב, אתה כל כך אופטימי, אתה מלא רצון טוב, אבל בסוף זה אתה יודע, זה נשבר על קרקע המציאות, על הסלעים האלה של משרד חינוך, כל כך מנוון, כל כך, אתה יודע, שהוא בקושי זז. אני לא מסכים. את צודקת שיש את הקושי, ולכן אני מכניס את ההייטקיסטים כעוזרי הוראה של המורה. הם לא במקום מורה, אתה צריך ללמוד הוראה. הוראה זה מקצוע ויש לנו מורים מצוינים. אני גם לא מקבל את סוגיית הניוון. אני חושב שיש לנו מורים מצוינים במערכת. אני חושב שהמערכת הוכיחה שב-50 ימים עשינו שתי רפורמות היסטוריות של גודל הכיתות, והקטנת גודל הכיתות, וסייעת שנייה. זה עניין של כסף. לא, זה עניין של ביצוע. זה עניין של כסף. כסף זה קל, כסף נתקע. היינו צריכים לגייס 4,600 סייעות ולהכין אותם. לכן המערכת יודעת לעבוד אם יש כיוון ברור. והיום הכיוון זה לשים את הגיל הרך בראש, את הגני ילדים בראש, מתמטיקה, ערכים וצמצום פערים. אלה ארבעת היעדים שכל מנהל היום יודע לדקלם אותם. אתה יודע, מאוד שישרתי שלקחת לעניין של הרפורמה בחמש יחידות מתמטיקה, דווקא את שמעון פרס. כלומר, שאין לו תואר אקדמי אפילו, הוא עשה דבר אחד או שניים בחייו. אבל לא את יוסי ורדי כזה, דוקטור יוסי ורדי, אתה יודע, של האנשים שעשו גם בהייטק וגם בכלל בתעשייה. שמעון פרס, 5 יחידות. תראי, שמעון פרס, קודם כל יוצא לי לפגוש אותו לא מעט, אנחנו נפגשים ואני פשוט, הוא אדם פורה. הוא אדם יצירתי, בגיל 92 עם רמת יצירתיות אדירה, גם אם אני חולק עליו במדין. מאוד איטיים. ואז פשוט שאלתי אותו, תגיד לי, אתה מוכן להירתם לדבר הזה? והוא מסמל את דימונה, והוא מסמל את אנטבה, והוא מסמל המון יוזמות ותומת הסטארט-אפ, בעולם מאוד מעריכים אותו, וגם פה במדינה. אני חושב שאם הוא נרתם לזה, אנחנו נשכנע הורים וילדים לעשות 5 יחידות מתמטיקה, כי זה טוב להם ולעתידם, וזה טוב למדינת ישראל. אוקיי, אז יש לנו כיתות קטנות, נכון. יש לנו ערכים, נכון. יש לנו ציונות, יש לנו מתמטיקה, ויש לנו מה עוד נגישות? נגישות לבעלי מוגבלות. אלה 5 הדברים שהכתבת בשנה הראשונה. נכון. נכון? אני לא טועה. נכון, וממשיכים את הרפורמות של קודמיי. אתה לא מוחק, אתה יודע, נהוג אצלנו לא. שכל שר חדש מוחק את קודמיו, מתחיל מחדש. הפוך, הפוך. במסע הקשבה למדתי המון, בין השאר למדתי ששיגענו את המורים ואת המנהלים, הרגנו אותם. זה רפורמה וזה אופק רפורמה. אופק חדש, אופק ישן, כן, שחר. כן, ועכשיו למידה משמעותית וזה לא טוב והכל. אני רוצה לומר לך משהו, קודמי עשו עבודה מדהימה. יולי תמיר הכניסה את אופק חדש, ולימור לבנת את המדידות של רמה, וגדעון סער את עוז לתמורה, והרב שי פירון את למידה משמעותית. אנחנו נדבך על נדבך, אני מתכוון להמשיך את התוכנית הקיימת, לא לשגע את המערכת, בוודאי להוסיף דגש במתמטיקה, ואנחנו נביא את התוצאות, אבל אי אפשר לטלטל את הספינה הענקית הזאת, שנקראת 2 מיליון תלמידים ו-170,000 מורים. 170,000 מורים? 170,000 מורים. עכשיו, אבל אין לך דריסה ויד ברגל בציבור מאוד גדול של החרדים, שגם מצד אחד לא כל כך מתגייסים לצבא, מצד שני לא כל כך לומדים לא לימודי ליבה, למרות שעבר איזשהו חוק שהם צריכים ללמוד לימודי ליבה, הם לא לומדים לימודי ליבה. הם באים בלי ידע במתמטיקה, בלי ידע באנגלית, והם לעתים נפלטים או רוצים לקלוט אותם לשוק העבודה. יש להם יכולת למידה נכון. מדהימה. נכון. אבל אין להם בסיס. איפה אתה עומד בקטע הזה? אני מאוד עמוק בעניין הזה, אבל הסוד הוא בשקט, בלי מלחמות גדולות. לא, ספר בלי, לי. בלי נאומים. בשקט, בינינו. אני אגיד בגדול את העקרונות. מה שנביא בכפייה עם פטיש על הראש לא יעבוד. זה ישר יוצר התנגדות. איפה שנאפשר
את יודעת מה, לא בשעות הלימוד תורה, אחר הצהריים במתנס, ללמוד מתמטיקה או אנגלית, זה בסדר? כל מיני דברים יצירתיים. זאת אומרת, אתה באיזשהו שיג ושיח עם הרבנים, כדי לאפשר לימודי ליבה? לאפשר. מחוץ. אז זאת המילה גם ליבה. לא יודע מה זה ליבה, אני יודע מה זה... אתה יודע מה זה ליבה. אני יודע מה זה מתמטיקה. אתה יודע מה זה אנגלית ומתמטיקה. לא צריך להשתמש גם בביטויים שמעוררים מחלוקת. אני לא רוצה לריב עם השומר. אני רוצה לאכול את הענבים. אני רוצה שמדינת ישראל תזכה לאנשים המדהימים האלה. עכשיו, מי שבאמת לומד תורה, שילמד, אבל יש אחוז גדול שלו. הכל בהידברות, יש לי סגן שר מעולה, סגן השר פורו שעושה עבודה. אתה בעד קרדיטים, אתה. כי אנשים טובים, מה לעשות? באמת אנשים טובים, אני עובד גם מצוין עם אריה דרי שעושה עבודה טובה כשר כלכלה. בהידברות... ראש הממשלה גם עושה עבודה טובה? כן. אני מעריך מאוד את ראש הממשלה, הוא גם נותן לי גיבוי במהלך ההיסטורי של התוכנית החדשה לחינוך, הצגתי את זה בממשלה לפני זמן מה, והוא נתן את כל הגיבוי למתמטיקה, צמצום מספר הכיתות, אני דוהר קדימה. כלומר, אתם חזרתם להיות קצת אחוקים? כי איבדת אח אחד את יאיר לפיד, הרווחת אולי הדרי, אבל עכשיו יש לך גם את ראש הממשלה? אני לא, אנחנו לא אחוקים, אבל אנחנו ביחסי עבודה טובים, אפילו טובים מאוד, כל פעם שיש לא בעיה או לי בעיה, אנחנו מדברים, ובאמת הדברים הרבה יותר הרמונים בממשלה הזאת. את יודעת מה? גם אני כל כך עסוק בדבר אחד, חינוך. אין לי זמן לדברים אחרים. זה לא משרד הכלכלה. אין לך זמן לדברים אחרים, אבל אתה בטח רואה מה קורה במדינה. למשל, סערת גל הירש. מה אתה אומר? אתה בטח מכיר אותו מהתקופה שאתה יודע, אתה היית במגלן, הוא אמנם היה בשלדג, והוא היה בצנחנים, אבל אתה יודע, כולם ביחד שם רבים, לא רבים, נלחמים. באמת זכיתי להכיר את גל הירש טוב, הוא היה מפקד המבצע במבצע ענבי זעם של שלדג, ואני הייתי מפקד המבצע המרכזי של מגלן בענבי זעם, אז ביחד עברנו את התהליך אישור תוכניות, מאוד התרשמתי ממנו, מאוד התרשמתי ממנהיגות, משכל ישר, מנחישות, כל התכונות הטובות, ואני בוודאי מגבה את השר ארדן על המהלך שלו. אני מקווה מאוד שהמהלך יצליח, ואני חושב שאנחנו לא צריכים להיות ארץ טורפת מנהיגיה, ארץ אוכלת מנהיגיה. מה קרה? בן אדם תרם לעם ישראל, באמת רצה לעשות טוב, ואני לא נכשלתי בחיים. מי לא נכשל? למי אין כתמים? אולי אותם אלופים שעכשיו קוראים שלא ימנו אותו? או שגם להם אפשר למצוא? אני לא נכנס לביקורת. אני אומר, כולנו טועים. אני כל הזמן עושה טעויות. מי שלא עושה לא טועה. הוא הלך לחזית, מנסה לעשות דברים יצירתיים, ומבקרים אותו על זה שהוא היה יצירתי והביא למות למבצעים. כל הכבוד שהוא חשב להביא למה... להביא למה למבצע? למה? כדי לסחוב את הציוד. אני שמעתי את זה, אמרתי, וואלה, יש פה בן אדם יצירתי שחושב מחוץ לקופסה. מה אנחנו צריכים? אותה חשיבה אפורית. לכן אני מגבה לחלוטין את השר גלעד ארדן. אני מקווה שהמינוי יושלם בצורה טובה למדינת ישראל. למרות שאתה יודע, יש אומרים, אם כך, למה לא למנות אותו לרמטכ"ל? ישר מיטת אלוף לרמטכ"ל. למה מיטת אלוף למפכ"ל? תקשיבי, נחמה, אני לא... לא אני, אני שר חינוך, אני לא שר ביטחון פנים. אני אבל סומך, אתה מגבה את המהלך. אני מגבה את השר גלעד ארדן במהלך הזה, כי ככה okay. צריך לעשות. אתה חבר קבינט. חבר בכיר בקבינט אפילו. יש לכם שני נציגים. גם את הילד שקט כשרת משפטים. נכון. מכוח מה שנקרא אקס אופיציו. נכון. ההדלפות של, או הדיבורים של אהוד ברק, על מה שקרה בקבינט לגבי התקפות שתוכננו או לא תוכננו באיראן. מה אתה אומר על כך? אולי זה לגיטימי. בעצם למה שלא נדע כל מה שקורה? שנהיה, אתה יודע, חשופים לנושאים שאתם דנים שם. זכותנו. אנחנו משלמים לכם משכורת אולי. פעמיים זה דבר רע. זה דבר חמור מאוד. פעם אחת, כי אנחנו לא צריכים לספר לאיראנים את כל הפרטים, מי תמך ומי בדיוק התנגד. למה הם צריכים לדעת את הפרטים האלה? אבל הפגיעה השנייה היא לא פחות מהותית. ברגע שאנחנו יודעים שדברים ידלפו, אנחנו לא נדבר, לא נדבר באופן חופשי. וקבלת החלטה אופטימלית תמיד היא קורית דווקא מתוך הדיון, דווקא מתוך ויכוחים, דווקא מתוך עמדות לא אורתודוקסיות, לא סטנדרטיות. ואם אנחנו יודעים שהכל ידלוף, לא נגיד את הדברים. ואז ההחלטות שתתקבלנה תהיינה החלטות רעות. לכן אני לא מקבל את ההתנהלות הזאת, ואסור שהיא תקרה. אתה אגב תמכת במבצע להפצצת הכור האיראני באיראן? בכור הגרעיני באיראן? אני לא נכנס לדברים האלה, זה לא רלוונטי. אוקיי. אתה יודע, כמו שאמרנו, דבר אחד או שניים גם על כסף, גם אהוד ברק עשה כסף, עשית אקזיט נאה, לפחות לפי הפורבס, הונחה מוערך ב-25 מיליון. למה שלא תגיש הצהרת הון, שלא נדע מה יש לך?
אני אשקול כזה דבר, לא רואה פה איזה בעיה גדולה. את כל מה שעשיתי, עשיתי בעשר אצבעותיי, הייתי סטודנט תפרן שעבד כדי לפרנס את השכר דירה. הקמתי סטארט-אפ ובסוף זה הצליח, אחרי המון כישלונות דרך אגב. אוקיי. 5 שנים של כישלונות, בסוף הצליח. ואחר כך גם נכנסתי לעוד חברה וגם היא נמכרה, אז היו 2 אקזיטים, כן. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. ברוך השם. אבל אני גאה בזה, אני לא מתנצל על זה ושמח שעשיתי את מה שעשיתי. כן. הילדים, כמה ילדים אתה שולח למערכת החינוך בשנה הנוכחית? אני שולח 4 ילדים למערכת החינוך, מתוכם 3 לפורמלי, זאת אומרת כיתה ה', כיתה ג', ואביגיל עולה לכיתה א', ודוד הקטנצ'יק, לטרום חובה, אז עוד לא בא. יש לך משהו משותף עם סער, עם גדעון סער, דוד. דוד, אני... אוקיי. הוא שמו דוד אמנואל. דוד אמנואל. אמנואל זה על שם אמנואל מורנו. תיארתי לעצמי. דוד על שם המלך דוד. שלא יהיה רק מגלומן, כי יש לנו מספיק כאלה במדינה. המלך דוד לא היה מגלומן, הוא לא היה מגלומן. זה ממש חשוב, להפך, הוא היה... עם יכולת הבנה של מקומו. עכשיו אתה כאב לילד, ילדה? ילד שעולה לכיתה א', כן, ילדה, ילדה, אביגיל, אביגיל, אביגיל. עולה לכיתה א', אתה תהיה... אולי מתקופת דוד ושאול, דרך אגב. כן, אתה תהיה איתה, או שאתה הולך עם ראש הממשלה לבתי ספר, תבקר... איזו שאלה, ברור שאני אהיה עם אביגיל שלי, ברור שאני לוקח את אביגיל לבית ספר, אני מתרגש, האמת שאני מתרגש פעמיים, פעם כשר חינוך של 2 מיליון ילדי ישראל, ופעם של אביגיל, אני ממש מתרגש. אז אתה בטח תגיד להם שמורה טוב הוא מורה לחיים. מי המורה שהשפיע עליך יותר מכולם? יש כזאת דמות אחת, דמות מופת שמלווה אותך? יש כמה, אחד בולט במיוחד הוא המורה גבי ביטון, שהיה המורה שלי ללשון. תראי, אני נולדתי בארץ, גדלתי בארץ, אבל הוריי אנגלוסקסים. דיברו איתי באנגלית. אז השפה העברית שלי הייתה מאוד חלשה. לא ידעתי לספור עד 10 ברצף. והיה לי פוביה מזה. לא הבנתי כלום, מה זה בניינים. ואז בכיתה י' בשנת הבגרות הגיע מורה מחליף, גבי ביטון, ונסח בי גם ביטחון וגם אהבת המקצוע. הכל. וגם הצלחתי בבגרות, ועד היום אני מאוד מאוד אוהב את השפה, אפילו דיפטונג וכל הדברים האלה. אני ממש אוהב את השפה העברית, בזכות גם בביטון. כן, מורה. ואתה, מצאנו כמה תמונות שאנחנו רוצים שתספר לנו עליהן. אז בואו נראה את התמונה הראשונה. אוקיי. נשאר בדקות שנותרו לנו. זה בקנדה, אני בטח בין 4-5, משהו כזה. אבא היה בשליחות של הטכניון במונטריאול, ואנחנו היינו משפחה חילונית, זה אנשים לא יודעים, אבא ואמא הם מארצות הברית, מרקע חילוני, שלחו אותי לגן של חבד או משהו כזה, וחזרתי דוס עם כיפה גדולה, עם ציציות, התחלתי לשכנע את ההורים שלי, מה קורה, למה אתם לא, וזה התחיל תהליך מאוד הדרגתי על פני 10 שנים, שלאט לאט התקרבנו ליהדות. יפה, התמונה השנייה הבאה, זה אתה פה ב... פה אני מפקד על מבצע בלבנון, במגלן, כשהייתי ממפי, עכשיו לי היה מזל, הרי במבצעים אתה יכול להגיע, אבל זה לא תלוי בך אם מחבלים יגיעו או לא. וכל המבצעים שהגעתי, מחבלים הגיעו ויכולנו בעצם לחסל מחבלים, שזו okay. הייתה המשימה שלנו. אז זה היה באזור ריחן, בגזרה המזרחית, לא אגיד בדיוק איפה. אוקיי, okay. מעבר לגבול. הנה, החתונה. אשתי היפהפייה גילת. קונדיטורית במקצוע. קונדיטורית וגם רקדנית, ואני עם... וחילונית. וחילונית, נכון. ואני עם 2 דברים שחסרים לי. ואתה עם שיער. שיער, ובעצם מה שחסר לי היום זה להוריד כמה קילו במשקל. זה אפשר לעשות. כן, הנה גם. זה זאת גילת כשאנחנו מצביעים לאחד יפה. מהמערכות בחירות. עדיין אתה רוצה להיות ראש ממשלה במדינת ישראל? מי? אני לא הכרזתי על כזה דבר אף פעם, לא אמרתי דבר כזה. אני אגיד לך מה אני רוצה, להיות כן. שר חינוך, די. ולדאוג ל2.2 מיליון ילדי ישראל, המטרה, שיואבו את הלימודים, שתהיה להם חדוות ואהבת הלימודים. הפוליטיים. המטרה שלך הייתה להיות ראש ממשלה. אפשר להיות ראש ממשלה מהבית היהודי? ממפלגה חילונית, דתית חילונית, דתית יותר. אני מאמין שאפשר לשנות את המדינה בהרבה נחישות, אפשר לתקן פה דברים, לעשות, לבנות מערכת חינוך טובה, להביא ערכים, להביא הישגיות, וכל היתר זה אמצעים. המטרה היא
שתהיה לנו מדינה חזקה, טובה, אוהבת את, את, את הארץ עם ערכים, זה כל מה שאני רוצה. תני לי את זה, אני הולך לנפוש. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לך. בהצלחה בשנת הלימודים תשעין ו'. תודה לכם שהייתם איתנו עד כאן חיידק פוליטי לפעם, נתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. אז מה, באמת, אתה הרי רוצה להיות ראש ממשלה. את מראיינת מדהימה.